שלום לכולם, בזמן שאנשים מתיישבים ולפני שאני אזמין את הדוברים, אני רוצה סביב הנושא של הפאנל הקרוב רגע לשתף באיזושהי התנסות אישית שלי. אז מי שלא מכיר, אני ניר קידר, אתם מוזמנים רק להתיישב בשקט. ובהיסטוריה שלי לפני שהייתי במרכז טאוב עבדתי 16 שנים בממשלה. עכשיו כצעיר אידיאליסט שנכנס לממשלה ועבדתי במשרד הבריאות, אמרתי לעצמי שיש לי קווים אדומים. יש דברים שאם הם יקרו בזמן שאני עובד בממשלה, במשרד הבריאות, ספציפית סביב מדיניות בריאות, אני לא אשאר בממשלה, אני לא מוכן להיות. היו לי שני קווים אדומים ששמתי לעצמי תוך כדי שקשורים למדיניות בריאות, לא קשור לסוגיות משפטיות, ביטחוניות, לאומיות, אלא ממש סביב מדיניות בריאות. ואני בתור פקיד צעיר אמרתי, אם זה קורה, אני לא אשאר במשרד הבריאות שאחד משני הדברים האלה קורים. ואז הזמן מתקדם ויש מנכ"ל במשרד הבריאות, אני לא אתן בדיוק את השנים, ואני שומע אותו בכל מקום מדבר כמה הוא בעד שר"פ. הוא היה מאוד בעד שר"פ, וזה היה מאוד מעניין לראות שנכנס שר או שרה מסוימת, ופתאום אחרי חצי שנה אני שומע את אותו מנכ"ל, כי זה המדיניות עכשיו היא נגד שר"פ, את אותו מנכ"ל מדבר בצורה מאוד חזקה למה שר"פ זה הדבר הרע ביותר שיכול להיות. ואני הולך אליו ומדבר אליו ואומר לו, לא אגיד את השם, אבל איך זה מסתדר? אני רק לפני 3 חודשים שמעתי אותך מדבר על למה זה הדבר הכי טוב למערכת הבריאות שיש שר"פ, ופתאום זה הדבר הכי נורא. ואז הוא מסביר לי את התפקיד של הפקיד. הוא אומר, תקשיב, יש לי את הדעה שלי, אבל אני לא נבחרתי על ידי הציבור, אני מוניתי, והתפקיד שלי זה ליישם את המדיניות של השר או השרה, ואם זאת המדיניות, אני אעשה את מה שצריך כדי ליישם, ובפורומים אני אבוא ואגיד את הדברים, אגב, גם אם אני מתנגד באופן אישי לדבר הזה. והוא אמר לי, ואני עושה את זה למרות שאני לא מאמין, כי בסוף יש עוד הרבה מאוד דברים טובים שאני יכול לעשות. ולכן אני עושה את זה וממשיך בתפקיד שלי, ואז אני החלטתי באותו יום שאני מבטל את הקווים האדומים שלי. לשמחתי, אגב, אף אחד מהם לא קרה עדיין, אבל בהבנה שלי שאני בתפקיד כי לא נבחרתי על ידי הציבור, אלא כי אני כאן בעצם לעזור ליישם מדיניות ולעזור לקובעי המדיניות לקבל את ההחלטות הטובות ביותר, אבל זה התפקיד שלי הוא ליישם ולא לקבוע, ואותו אחד אמר לי גם, אם אתה לא תהיה, אחרים יהיו, ואתה צריך לשאול רגע מה אתה יכול לעשות בתפקיד, גם אם יש דברים שאתה לא מסכים בהם. אז זה היה הקדמה כדי שאנשים יתיישבו בינתיים, ובדיוק לנושא של הפאנל שלנו. אני אציג את כל אחד מחברי הפאנל תוך כדי השאלה הראשונה, אז אני שמח להזמין לפאנל את אודי פראבר, את איציק שמולי, את ענבל משש ואת מריה ג'יריס. מוזמנים. ועל זה הפאנל שלנו יהיה בעצם, על היחסים ועל היחסי אמון ומתח בין הפקידים לבין הדרג הנבחר. ואנחנו נעשה את זה, אנחנו בסבב כבר כולם יום כבר קצת ארוך, ועוד היו פקקים לפני ואני מקווה שלא יהיו הרבה אחרי, אז אנחנו ככה נעשה, תכננו לעשות 2 סבבים קצרים עם תשובות קצרות, ואחרי זה יש לנו גם זמן לסיכום ואני מקווה גם לשאלות מהקהל. ומריה, אני אתחיל איתך. אז קודם כל לגבי מריה, חשוב שתכירו, יש לה עבר ארוך ומפואר במשרד הפנים, היא הקימה וניהלה את האגף לפיתוח אזוריות, ועשתה צעדים מאוד משמעותיים גם לקידום תפיסת האזוריות וגם לביזור של סמכויות מהשלטון המרכזי לשלטון המקומי, והיום היא מנכ"לית של מכון שיטה שעוסק בעצם בעולם של מדיניות מקומית ורשויות מקומיות. אז השאלה הראשונה רגע תהיה יותר סביב הממשלה, אבל אני מניח שזה רלוונטי גם לשירות הציבורי, אחרי זה נחזור ונדבר על השלטון המקומי באופן ספציפי. ואז לך וגם מה שראית מחברים אחרים, מה עוזר לפקיד להישאר נאמן לערכים ולמקצועיות שלו, שיש לחץ פוליטי מעליו לעשות דברים שהוא רואה אותם אחרת? נעשה את הקול שלי, שומעים, יופי. אז קודם כל תודה ניר, שמחה מאוד להיות פה. אני חייבת להתחיל בלהגיד שלחץ פוליטי זה לא בהכרח מבחינתי משהו פסול. כי מי שעבדה באמת 10 שנים בממשלה, רוב הזמן, אני חושב ש9 שנים מתוכם עבדתי תחת ממשלות ושרים שלא בחרתי בהם באופן אישי. אגב, באמצע, ככה בין משרד הפנים לשיטה, הייתי גם במשרת אימון, ראש מטה מנכ"לית,
וזה תפקיד, פוזיציה מעניינת, כי בדיוק בתפר בין יישום מדיניות של שר, נבחר ציבור, לבין באמת הדרג המקצועי, ובתור מי שהגיע מהדרג המקצועי, אז יכלתי באמת ככה להחזיק בשתי הכובעים, ובאמת לאורך כל התקופה ידענו תמיד, אני וחברים שלי, שכן, נבחרי ציבור מגיעים עם אג'נדות, עם תפיסות עולם וערכים שרוצים ליישם, ואנחנו התפקיד שלנו גם לסייע בלעצב את המדיניות, אבל בהחלט ליישם אותה. גם כשהיא לא בהכרח, כמו בדוגמה באמת של השר"פ, לא בהכרח מתכתבת אחד באחד עם מה שאנחנו מאמינים, וגם אני כזה, כאילו כשלאט לאט התחילה השיח על הפקידים לחלחל, אז גם אני שאלתי את עצמי מה הקו האדום, והיה, אני חושבת, היה די ברור לכולם שכאילו כשיחצה הקו, אז לא יודעת, נקום ונלך. אבל מצד שני גם הבנו שחלק מהעבודה, אתם מתארים לחץ פוליטי כאיזשהו משהו שהוא, שוב, איזשהו משהו פסול. נבחר ציבור לפעמים מגיע, ואני באמת מאמינה שמותר לו לפעמים לזעזע את המערכת ולדחוק אותה ולבקש ממנה פתרונות יצירתיים וחלופות, ולפעמים הלחץ הפוליטי, אפרופו השלטון המקומי, מגיע גם מהשלטון המקומי. גם שם יש נבחרי ציבור, ראשי רשויות שרוצים לייצג את האג'נדות שלהם, ורוב הזמן הן לגיטימיות, כן? זכויות של פריפריה, של רשויות ככה, של מגזרים כאלה ואחרים, וזה תמיד היה שם, ותמיד גם ידענו לתת לשר את מה שהוא צריך בשביל לקדם את הרפורמות. אני חושבת שמה שקורה בשנים האחרונות זה טיפה חציית, בלשון המעטה, כן? חציית גבול מאוד, מאוד מוגזמת. אני חושבת שיש הבדל בין לחץ פוליטי כדי לקדם מדיניות ותפיסות עולם, לבין לחץ שכל המטרה שלו זה באמת להחליש את המערכת, למוטט אותה ולקדם אג'נדות שהן לא בהכרח משקפות תפיסות עולם, או איזה שהם אינטרסים מפלגתיים, או איזה שהם של קידום, לא יודעת, מינויים, שחיתויות, או אפילו רפורמות שהן, לא יודעת, חותרות ליסודות כל הקיום שלנו כחברה ישראלית, ליסודות הדמוקרטיים, ובמקומות האלה, אני מודע לאל קודם כל שאני עצמי לא הייתי צריכה להיות בדילמה הזאת, כי בתקופה הזאת אני באמת נמצאת בחברה האזרחית, אבל חברים שלי נמצאים שם, ואני מוצאת את עצמי אומרת להם, לא קמים ועוזבים כשנחצים קווים אדומים, ההפך, נשארים שם ומחזיקים את המערכת ומאתגרים את המדיניות, ובטח מי שנמצא בתפקידים בכירים שגם הסמכות שלהם והתפקידים שלהם נקבעים בחקיקה, אני חושבת שחובתם להיות נאמנים לציבור. ואנחנו נמצאים באמת במשוואה מאוד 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 קשה, אני לא מקנאה בהם, אבל אני כן סומכת על הפקידות המקצועית שהיא יודעת באמת לעשות את ההבחנה, מתי זה מדיניות שצריך למלא אותה ומתי צריך לעמוד על המשמר. תודה רבה. אודי, אני אשמח לעבור אליך, ואודי, פרט טריוויה שרוב האנשים לפי דעתי לא מכירים, זה שהיה סגן ראש המטה לביטחון לאומי, זה נשמע לפעמים רחוק, אבל יש לך גם היסטוריה בעולמות הצבא, לאו דווקא בתחומים האלה, סמנכ"ל ממשל וחברה במשרד ראש הממשלה, ממלא מקום נציב שירות המדינה. כמו הרשקוביץ, אותו תפקיד. גם, כן. תקופה קצרה יותר, אבל חיממת לו את הכיסא. והיום במכון ירושלים, שהוא שכן קרוב של מרכז טאוב, מנהל צוות חברה ואוכלוסיות כבר ב4.5 שנים האחרונות. ואודי, אליך אני אשמח באמת מהניסיון שלך עמוק גם בממשלה וגם בנציבות, אנחנו רואים היום, יש את תהליך המינוי של בכירים, שקיים ועובד עובד או לא עובד הרבה מאוד שנים. איך המסלול הזה, וגם שמענו התייחסויות קודם לגבי איך שמינויי בכירים עובדים היום, האם הדבר הזה עובד באמת כמו שצריך, או שחלק מזה שאנחנו רואים יותר ועדות איתור ויותר מינויים, משרות אימון, הם תוצאה בעצם זה שתהליך מינוי הבכירים לא עובד היום כמו שצריך בשירות המדינה? אני חושב אנחנו בתקופה, תודה על השאלה, תודה על ההזמנה, תודה על השאלה, ככה מתנהגים שכנים. לנו גם יש חנייה, אם אתם צריכים לפעמים. אוקיי. אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה אני חושב שאמון או לא אמון כתפיסה זה שאלה אידיאולוגית. ארצות הברית נוהגת בצורה מסוימת, אנגליה נוהגת בצורה אחרת, אנחנו נהגנו בדומה לאנגליה. מה נכון לישראל בתנאי כיתוב שהולכים ומתגברים
שאלה פתוחה. אני לא רוצה להיכנס אליה, אני רוצה להגיד שהמצב הנוכחי הוא הרע מכל העולמות. זאת אומרת, אנחנו נוהגים כאילו יש לנו תהליך בחירה מתוקנן היטב, ויש לנו מציאות של מעקפים על גבי מעקפים על גבי מעקפים, בלי הבלמים אגב שיש בשיטה האמריקאית. זאת אומרת שהסיפור בבסיס הוא שיש לנו הלכה ואין מורין כן, וזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות. עכשיו ברור שיש יצרים פוליטיים ויש סיבות, נתייחס בשאלה, אם תגיע לשאלה השנייה אני אגיב לזה, אבל התהליך שבו אנחנו בוחרים יש בו שני דברים, אחד הוזכר אחד לא, שמעלים את היצר לעקוף את השיטה. אחד, היא לוקחת מלא זמן. אמר לי שר אחד, תקשיבו די, זה שאני לא יכול למנות את מי שאני רוצה, הבנתי, אבל בשיטות שלך אני לא יכול למנות אף אחד. והדבר הזה הוא לא גזירת גורל. בירוקרטיה לא צריכה לקחת את הזמן שהיא לוקחת, היא לא נתון שבא מהקדוש ברוך הוא בא מאיך אנחנו מנהלים. תהליך גיוס צריך לקחת חודשיים במקרה הכי גרוע. אנחנו עושים את זה עקום מאלף סיבות, לא רוצה להיכנס לזה. זה מסוג הנושאים שאתה מלא מקום, אתה אומר אני אגיע לזה בשלושה חודשים הבאים, אז בדיוק שם זה נעצר. הדבר השני הוא שתהליך ההבאה שלנו אנשים הוא לא נורמלי. המנכ"ל צריך להכריע אם הוא רוצה את יוכבת או את ראומה, אחרי שהוא רואה אותם רבע שעה בראיון. מה זה? מישהו מכם מקבל עובד בארגון שלו בצורה הזו? אז בשם האוניברסליות דפקנו את היכולת של המנהל לראות באמת מה הוא רוצה. ואז התוצאה היא שנוצר הרבה מאוד לחץ במקום לכלים אוניברסליים, לכלים פרטיקולריים. אני אביא במשרת אמון את האיש שאני כבר מכיר ויותר מהר. אנחנו יוצרים פיתוי בלתי נסבל לעקיפת המערכת. ואני חוזר ואומר, המערכת ניתנת לתיקון. היא לא צריכה להיות כך. לכן, זה המשפט האחרון בזה, כשיבואו הדיונים על מינוי נציב שירות המדינה הבא, ותרגישו שזה לא נכון, אני מצטרף לאמי, בואו לרחוב. אין מינוי יותר חשוב מזה, כי את זה צריך לתקן. תודה רבה. ענבל, נעבור אלייך. ענבל, את מביאה איתך ניסיון מאוד מאוד רחב. אני הולך להסביר. מביאה איתך ניסיון מאוד מאוד רחב ממגוון רחב של גופים ממשלתיים. אני אגיד בתפקידים שלך ברשות האוכלוסין וההגירה היית ראש מינהל עובדים זרים, זה תפקיד שגם הובלת רפורמות משמעותיות, זה לראות רגע גם עבודה בינלאומית מול מדינות שונות, גם עבודה למול היחידות השונות בארץ בסוגיה מאוד מאוד בין משרדית, ואני חושב ששם הרבה מאוד גורמים בממשלה זכו להכיר אותך ואת היכולות שלך. היית מנכ"לית של משרד ממשלתי, כמשרת אמון של משרד התקשורת, וצורך באמת להיות מנכ"לית של לעבוד ממש תחת שר או שרה, אני כבר לא, סליחה שאני לא זוכר, שר. והיום את מנכ"לית שירות התעסוקה הישראלי, שזה גם לעמוד בראש גוף משמעותי מאוד, אבל גם לא תחת החרב של שר שיש בקדנציה מסודרת. וגם אני אגיד באופן אישי, בממשלה הזאת מופת מבחינתי ליצירה של שיתופי פעולה, והבנה שהממשלה לבדה לא יכולה להצליח, והיא צריכה באמת ליצור כמה שיותר שיתופי פעולה, ובאמת שירות התעסוקה מוביל את העשייה הזאת בהובלה שלך. ואני רוצה לשאול אותך כמנכ"לית של גוף ביצועי, איך את מאזנת בין אחריות שיש לך לשר ולממשלה, לבין אחריות שיש לך לציבור ולעובדים, ולא תמיד האינטרסים הם אותם אינטרסים? טוב, אז בשונה מקודמיי, אז אני לא לשעבר, אני כרגע מכהנת באמת כמנכ"לית שירות התעסוקה, תאגיד סטטוטורי, אבל באמת יש לי פרספקטיבה רחבה כמי שהייתה גם בתפקיד מקצועי, כראש מינהל עובדים זרים כפי שהוצג, וכמי שהייתה במשרת אמון במשרד התקשורת, אז אני ככה יכולה להסתכל רחב על הדברים.
מנקודת המבט שלי זה לא דבר פסול, זה ברור ששר מגיע כדי לקדם מדיניות וזה התפקיד שלו. התפקיד שלו גם לשאול שאלות קשות, גם לאתגר את גורמי המקצוע. זה גם לא סוד שמאוד מאוד קשה להניע מערכות גדולות, בטח בשירות הציבורי, וזה בסדר וחובה על שרים לעשות את זה וכל הזמן לאתגר את המערכת. אני בכל מקום שהגעתי, גם כגורם מקצועי וכמי שעמדה בראש או מערכת מנהל או משרד, גם אני נוהגת כל הזמן להסתכל ולראות מה צריך לשפר בתוך מערכת ואיך לקדם ואיך להוביל רפורמות, ובעיניי זה חלק מהתפקידים גם שלנו. התפקיד שלי זה בעצם לחבר בין החזון של השר לבין השטח. מנכ"ל הוא מי שמוביל את העבודה המקצועית במשרד, בין אם הוא בתפקיד אמון ובין אם הוא בתפקיד כמוני למשל בתוך תאגיד סטטוטורי. והשר בסדר מביא חזון, מביא מדיניות. התפקיד שלנו כמנכ"לים של משרדים או של תאגידים זה להביא את המקצועיות, לדעת כל הזמן לייצר שיח פתוח, דיונים מקצועיים, לקרב בין העולם המקצועי לבין המדיניות של השר, כל הזמן לקיים דיונים, להסביר לשר מה ההשלכות של מה שהוא רוצה. גורמי המקצוע מביאים ניסיון, מביאים עומק מקצועי, מביאים אני אגיד חיבור לשטח, להבנת הצרכים, וצריך לסנכרן את הדברים הללו. בעיניי זה ששר מביא אג'נדה וחזון זה התפקיד שלו, הוא נבחר ציבור, הוא נבחר כדי לקדם מדיניות מסוימת, לא דבר פסול. זה לא תמיד בעיניי, אני לאורך כל הדרך וזה מה שחוויתי עד עכשיו, תמיד היו דיונים ענייניים ושיקולים ענייניים, כשהטובה היא טובת הציבור. אפשר להסתכל על זה, אתה יודע, בפרספקטיבות רחבות, מהי טובת הציבור. יש מי שיחשוב שטובת הציבור היא כך, ויש מי שיחשוב אחרת. אבל שוב פעם, התפקיד שלנו, אני אגיד, כדרג מקצועי, זה כל הזמן לייצר את האיזונים האלה, דרך שיח מקצועי, דרך שיתופי פעולה, דרך שיקוף תמונת מצב לשרים, ובסוף, הבנה של הצרכים ולעבוד ביחד עם השרים. תמיד שיתוף פעולה, תאום, כבוד בתוך מערכת, זה מה שהנחה אותי, ערכים, ונאמנות לציבור, זה בראש ובראשונה תמיד. תודה רבה. איציק, נעבור אליך. איציק נראה לי התפרסם כיו"ר התאחדות הסטודנטים הארצית בתקופת המחאה החברתית, שאנשים יצאו לרחובות על סוגיות אחרות מדברים שאני חושב, קצת מעניין לראות את זה בפרספקטיבה אחרת. חבר כנסת מאז 2013, וב-2020 מונה לתפקיד שר העבודה, הרווחה והשירותים החברתיים, וגם הייתה לי הזכות להיות פקיד, אני לא מתבייש במילה פקיד, במשרד הרווחה בתקופתך. ואני אשמח לשאול אותך רגע מהכובע של השר לשעבר. יש טענה שלפעמים הפקידים משתמשים בכוח שלהם כדי למנוע מהשר ליישם את המדיניות. לא מסכימים עם המדיניות, ולפקידים בסוף יש הרבה מאוד כוח במנגנונים כדי לגרום לדברים האלה לקרות. אז אני אשמח לשמוע רגע, האם גם אתה בתור שר חווית או שמעת או זה, את הסוגיה שפקידים משתמשים נקרא לזה במרכאות מקצועיות, כדי למנוע ולעכב החלטות שיש להן תוקף פוליטי של נבחר הציבור? אז כן, זה קורה פה ושם, אבל זה לא חזון שכיח. ועל כל דוגמה אני יכול להביא מהממשלה או גם מהכנסת על פקידות שמנסה לתקוע מטעמים לא ענייניים, אני יכול להביא 5 או 6 דוגמאות טובות של מה קורה אם אתה מייצר אווירה של שותפות מטרה ומכניס את כולם פנימה לדיון אמיתי שבו לכל אחד ללא מורא מותר להגיד את דעתו, אבל אנחנו מסכימים על הכיוון הכללי שאותו קבע השר, ואיך נולדת מזה רפורמה מדהימה בתחום העבודה, בתחום הרווחה, ביטוח לאומי, אגב גם בשיתוף פעולה עם משרדי ממשלה אחרים. ואני חושב שהסיפור הגדול, אנחנו כבר לא בשנות ה-80 וה-90, זה פקידים בעלי עוצמה וכוח בלתי מרוסן. הסיפור הגדול, אני חושב, זה מה שאמרה
מריה מקודם, זה נבחרי ציבור ששוכחים לפעמים שחובת הנאמנות של הפקיד היא לא אליהם אישית, אלא למדינה ולחברה הישראלית. הסיפור הוא נבחרי ציבור שקמים בבוקר והתפיסה של הדמוקרטיה שלהם היא כל כך מעוותת, שהם אומרים לעצמם, מה, יש לי רוב בכנסת, אני יכול לעשות מה שעולה על רוחי. אבל עם 61 מנדטים, גם בתוך דמוקרטיה יש דברים שאתה לא יכול לעשות. זה הסיפור הגדול. הסיפור הגדול זה אנשים שקמים בבוקר וחושבים שאם מישהו חושב אחרת ממני, אז הוא דיפ סטייט ופועל נגד האינטרסים של המדינה ואלוהים יודע מה. ולכן בסופו של דבר כן התופעה הזו היא קורית, אבל אני חושב שהשירות הציבורי שלנו הוא לאורך השנים היה שירות ציבורי איכותי, מפואר, ולצערי בשנים האחרונות יש ניסיון הולך וגובר לנסות ולקעקע אותו. אני לא יודע כמה מכם ראיתם את המחזה יוצא הדופן אתמול בכנסת, שבו לא פחות ולא יותר יושב ראש הכנסת ושר התקשורת מעל בימת הכנסת מתווכחים מביניהם מי היה הראשון שקידם הצעת חוק ממשלתית נגד עמדת היועצת המשפטית לממשלה. אתה אומר לעצמך, זה שיאו של תהליך מסוכן, מוטרף, של פוליטיזציה של השירות הציבורי, שבשם איזושהי משילות מזויפת ופופוליסטית מנסים לקעקע את השירות הציבורי וליטול ממנו את יכולותיו. ואני חושב שבמסגרת התיקון של היום שאחרי, וזו אולי הזדמנות טובה לברך על החזרת החטופים ולהזכיר שיש עוד 13 שצריכים להחזיר לארץ, אבל במסגרת התיקון של היום שאחרי, תחבר לדברים שאמר רודי, חלק מהתיקון הגדול של מה שצריך לעשות זה לא רק לקדם חוק כזה או רפורמה אחרת, זה לחזור ולשאול את עצמנו מה אנחנו עושים במסגרת תיקון היסודות שעליהם יושב השירות הציבורי כולו, ולשם אני חושב שאנחנו צריכים לחתור. תודה רבה. שכחתי לציין את התפקיד הנוכחי שלך, שהמנהל בישראל של פדרציית ניו יורק, ובאמת עם עשייה מאוד משמעותית בשנתיים האחרונות גם כן למען הציבור. אגב, חלק מהעשייה המשמעותית שלנו זה שהייתה בנו ויש בנו מספיק צניעות להקיף את עצמנו בשותפים כמו מכון טאוב וכמו אחרים, מתוך זה שאנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים את כל המציאות, בטח באירועים קטסטרופליים תקדימים כמו ה7 באוקטובר. וכדי לייצר פילנטרופיה יותר טובה, שלא לדבר על מדיניות ציבורית יותר טובה, אתה צריך להקיף את עצמך כל הזמן באנשים חכמים, דעתניים, מאתגרים, שיוכלו להגיד את דעתם, ממה אתה בדיוק פוחד? בסוף יכולת ההחלטה היא שלך כשר. אז בהנחה ואתה פועל תחת מגבלות החוק, שזה כבר לא הנחה שאני בטוח שהיא קיימת, אבל כן. תודה רבה. אודי, אני אחזור אליך, ובוא נדבר רגע על משרות אמון. את מי משרות האמון האלה משרתים? האם הם משרתים את השר? האם הם משרתים את המשרד, את הציבור? איך אנחנו רואים יותר ויותר משרות אמון, אז מעניין אותי לדעת בתפיסה שלך, איך הדבר הזה צריך להיות? האם משרות אמון זה אומר, ויש משרות אמון, יש משרות מקצועיות, זה סותר אחד את השני, איך אתה רואה את זה? זה לא סותר, אבל אני אגיע בסוף הדברים להגיד שהמצב הנוכחי, אחרי חילוף המשטר וביום שאחרי, יהיו בשרידים של התהליכים שאתם קוראים כרגע. הם לא הולכים להיעלם. אז אחרי שאמרתי את זה, אני אענה, כדי שלא תקטע אותי, לא יהיה לי זמן, עכשיו אני אענה על השאלה. אני חושב שמשרת אמון היא, יכולות להיות כל מיני משרות אמון. הצירוף הנכון זה שהשר מביא מישהו שהוא מאמין בו, ושיש לו כישורים מקצועיים. זה נכון על מנכ"לים, זה נכון על ראשי מטות, זה נכון על הרבה מאוד בחירות שנעשות בוועדות איתור, שהם סוג של פשרה בין מכרז לבחירה על ידי השר, והצירוף הזה שאתה אומר, אני מקבל את זה, שהאיש הוא איש מקורב ואיש מוכר ואיש שהשר סומך עליו ואיש מקצוע, לא חייבת להיות סתירה. אגב, ברגע שאתה עובד בשיטה הזו, אמר אחד ממנכ"לי משרד ראש הממשלה הטובים, משרת אמון טובה רבה עם השר. היא לא רצה לעשות מה שהוא אומר, אלא מתווכחת, משייפת, דווקא מתוך האינטימיות יכולה לעשות יותר דברים. אבל אני רוצה להגיד משהו על מה שקורה כרגע.
תקופה ארוכה מאוד צמחה פקידות שחיה בתוך עולם שהייתי קורא לו דמוקרטיה ליברלית, שוק חופשי, דאגה הכלה ודאגה לשכבות חלשות. תיקחו את הרבה מאוד ממשלות אחורה, אתם תמצאו שבניואנסים זה הסיפור. כשקמה ממשלה שהאג'נדות שלה שונות באופן ניכר, מקום של לימוד תורה, מקום של מיעוטים, עדיפות לסקטורים מסוימים כבניית כוח אדם עתידי של מצביעים, המקום של איו"ש גם כשמפתחים נאבקים על חלקי ארץ אחרים, וגם מלחמה בפקידות, כי אותנו בחרו ולכן מי שאל אותם משהו, כל זה ביחד מתח את הפקידות הוותיקה שהייתה אל הקצוות שלה. בחלק מהמקרים אנשים נשברו, בחלק מהאנשים אנשים הוחלפו, בחלק נשארו, אבל השינוי הזה הוא שינוי דרמטי. זה דג שהחליפו לו את המים, בסדר? זה הסיפור. כל זמן שזה היה רגיל, אז הוא ידע, זה המים. ביום אחד שלא היו מים, פתאום הבנו שחיינו בתוך עולם מסוים, ואנחנו מתקיימים בחלקו, לא בכל המקומות, בתוך עולם אחר. תוסיפו לזה שמערכת שמאוד מפחדת מפקידות או לא מעריכה אותה, ויש לה כבר ניסיון במאבק עם הפקידות, היא מנהלת מלחמה, אבל פקידות גם מגיבה בכל מיני צורות, היא מערכת שמאוד הייתה רוצה שמי שעובד איתה לא ידליף ולא יגיד שהוא עוזב ביום שהוא עוזב, ובהזדמנות זאת אני רוצה להגיד צריך לחקור את המלחמה. רוצים מישהו שכשיעזוב לא יגיד את הדברים האלה, אלא שיהיה נאמן עד הסוף. אז אני מחפש אנשי אמון, והאיזון בין מקצועיות לאמון נוטה לאמון גם בגלל החשדנות וגם בגלל המאבק שמתנהל עם חלק מהשירות הציבורי, ואני רוצה אנשים שאני סומך עליהם. אמר לי משקיף, חבר משקיף חד עין, אמר כשאין אג'נדה ברורה מה רוצים לקדם, אז אמון נהיה יותר חשוב מתוכן, זה לגמרי פשוט. אם יש לי רפורמה שאני רוצה לעשות, אז בסדר, אני אביא את האיש לזה, אבל אם אין לי. להחלפת אמון בנאמנות. כן, כן, זה. עכשיו אני רוצה להגיד שהדברים האלה הם איתנו לדעתי כדי להישאר. חלק מהלקחים נלמד. גם משטר חדש שראה מאבקי פקידות, או מה קורה במתח הזה, יבחר אנשים שיהיו נאמנים. הרגישות לנאמנות, והאיש שלא ישתנקר עליי אחר כך בזיכרונותיו וכן הלאה, תמשיך להיות. יותר מזה, הסתבר שלעמדות, פקידות היא לא רק מקצועית, יש לה עמדות. ניקח את זה לא מפקידות, ניקח מבית משפט. פעם חשבנו על שופט ליברלי ושופט לאומי, פעם עשינו את החלוקה, חשבנו מקצועי לא מקצועי. כאילו, מה פתאום? היום אנחנו יודעים שיש שופטים כאלה ושופטים כאלה, ולכן גם יחפשו פקידים כאלה ופקידים כאלה. דיברתי עם חברים ב-OECD ושאלתי מה קורה במדינות שמשתחררות ממצבים שישראל עוד לא הגיעה אליהם. הם אמרו החזרה קשה מאוד. ולכן אני רוצה להגיד שהאווירה שנוצר, אגב גם הגמישות שיש בכלים של הנציבות, היא כמובן רעה מאוד שאתה באופוזיציה, אבל איזה יופי היא כשאתה בקואליציה, ולכן אני חושב שהעניין הזה לא הולך לשום מקום. ולכן אני חוזר על הדברים שאמרתי, צריך לצאת לרחובות בבחירת הנציב הבא. תודה רבה. ענבל, אני אחזור אלייך, ויש, אגב זה לא עניין של הממשלה הנוכחית, הרבה דברים פה, זה תהליכים שקורים לאורך הרבה זמן, אבל נגיד, אני לא זוכר כמה שרים ומנכ"לים היו לי בתפקידים השונים, אני חושב שאת עברת הרבה מאוד גם כן ותחלופה. 2 עשורים בשירות הציבורי, אז כן, החלפתי המון. וגם נראה לי גם כרגע, אם אני לא טועה, משרד העבודה, אין שר עבודה וממלא מקום שר עבודה אפילו. תחת שר הכלכלה, זה נכון. אוקיי, אז סליחה, אני כבר, גם לזה, זה דוגמה, זה מראים טוב לשאלה שלי,
כי הקצב תחלופה של השרים הולך וגדל. עכשיו יש אנשי מקצוע, עד בגוף שרוצה לעשות... בכמה שנים האחרונות הוא היה יציב, אבל כן, קודם לכן, נכון, היו מסתכל... מערכות בחירות חוזרות וזה. בחלק מהמשרדים, אגב, זה גם לא יציב בה. אני יכול להגיד על יש לנו שר הבריאות, למשל, התחלף, עכשיו אין שר בריאות, אפילו אין ממלא מקום שר בריאות, כי לא אישרו את זה בכנסת, אבל יש עוד מקומות, אבל אני רגע, לשאלה יש תחלופה הרבה פעמים, וגם לפעמים של מנכ"לים, מסתכלים על האורח החיים הממוצע של מנכ"ל. עכשיו יש את הפקידות ודוגמה מקצוע שרוצים לעשות מדיניות מקצועית, רוצים לעשות אסטרטגיה, ואיך עושים תוכניות לטווח ארוך שיש תחלופה גבוהה של הגורמים, של נבחרי הציבור שהם אלה שמתווה המדיניות. איך מתמודדים עם זה? אני רגע רוצה להתייחס לזה ולנפץ משהו לפחות בהקשר של הניסיון שלי. בסדר, אז אמרתי 2 עשורים בשירות הציבורי, החלפתי מספיק שרים וגם מנכ"לים, כי קודם לכן הגעתי מתפקידים, כמו שאמרת, גם תפקידי שטח, גם מטה וגם ראש מינהל, תפקידים מקצועיים לחלוטין. כשנבחרתי לכהן, בסדר, על ידי השר כמנכ"לית משרד התקשורת, לא הכרתי אותו אלא שבוע קודם לכניסתי לתפקיד. אז לא יודעת, הבחירה הייתה על בסיס מקצועי, על בסיס אני מקווה, בסדר, שם טוב אולי שקיים. אף אחד לא מצפה או ציפה ממני לא לנאמנות. האמון שלי והמחויבות שלי לציבור כמי שמשרתת אותו, אני אומרת בגאווה, אמרת פקיד, אז כן, פקידת ציבור בעיניי זה מילת כבוד, ואני עושה את זה גם, אמרתי, גם בנאמנות, גם בכבוד וגם בגאווה מאוד גדולה ובתחושת שליחות. ולכן אני לא יודעת, אני בתקופה שאני נמצאת והחלפתי המון שרים מכל מיני מפלגות, לא נכנסת לעולם הפוליטי, נשארת בציר מקצועי ובונה את האמון גם מול הדרג הנבחר, שזה מאוד מאוד חשוב, וגם את המקצועיות שהיא בסופו של יום מתוך הערכה על המקצועיות, אז גם נבנה אמון ואז עובדים ביחד בצורה טובה. ותחלופה ככלל היא לא דבר טוב, היא מערערת מערכת, בין אם היא ציבורית, פרטית, זה לא דבר טוב, צריך יציבות בתוך מערכת, בגלל זה כמובן נקבעות קדנציות, והציפייה היא באמת לראות לטווח הארוך ולקדם מדיניות לטווח הארוך. לצערי זה לא תמיד הסתייע במציאות הפוליטית במדינת ישראל, אבל התפקיד שלנו זה באמת לייצר כמה שיותר גם ודאות לעובדים. בסוף אנחנו עומדים בראש מערכת, יש לנו מחויבות לציבור קודם כל, אבל מחויבות גם לעובדים שלנו, וכל הזמן בסופו של יום לשרת את התכליות או את המהות, כל אחד בגוף שהוא נמצא. אם אני נמצאת בשירות התעסוקה היום, אני רואה אותו כארגון חברתי מאוד מאוד משמעותי וחשוב וחיוני, ואנחנו מקדמים את האסטרטגיה ואת המהות שלנו כמובן על פי חוק. צריך לזכור רגע גם שבמערכות שאנחנו נמצאים, אז זה לא שר ומנכ"ל והם מנהלים את העולם, בסדר? בסופו של יום יש גם כנסת, יש ועדות בכנסת שעושות פיקוח ובקרה, יש מבקר המדינה, יש תקשורת, יש כל כך הרבה גורמים שמבקרים כל הזמן את עבודת משרדי הממשלה. אז גם הם עוד גופים שתפקידם רגע להסתכל. אז זה לא רק שר, מנכ"ל ונאמנות, ולא חיים רק בצירים הללו. יש פה שירות לציבור לתת, משרדים, עובדים, יש פה אחריות מאוד מאוד גדולה, גם אישית, גם מקצועית, גם ניהולית. אני חושבת שכל אחד צריך לזכור את הערכים האלו בעבודה, וכך ליישם אותה. זה מה שיש לי בנושא הזה. תודה רבה איציק, אני אחזור אליך, וכשר, אתה רואה את ההנהלה של משרד, מה אתה מצפה מהסמנכ"לים במשרד להיות? הם יכולים להיות גורמי ביצוע, שבסוף יש מדיניות צריכים לבצע, הם יכולים להיות יועצים, שרגע לבוא ותגידו לי מה לפי דעתכם צריך להיות, הם יכולים להיות אולי שומרי סף, שרגע צריכים לשמור על השר שיעשה או לא יעשה דברים, ואם הם גורמי ביצוע, אז אולי הם גורמי ביצוע עיוורים או לא עיוורים להשלכות. איך אתה כשר, איך רואים את הפקידות הבכירה במשרד?
אני חושב שבסוף התפקיד זה כן לעזור לשר להוציא לפועל את המדיניות שלו, אבל גם כמובן לעשות את הכל בשים לב לאינטרס הציבורי וכמובן תחת מגבלות החוק. עכשיו ברור שיש פה איזה מתח פנימי מובנה בתוך מה שאני אומר, ובמציאות של החיים בסוף אני חושב שהעצה הכי טובה שאתה יכול לתת למשל לשר שנכנס לתפקידו, תניע אנשים מתוך מטרה. זה לא משנה אם זה הציבור שלך שבחר בך, וזה לא משנה אם זה הפקידות במשרדך. וברגע שאנשים מחוברים לאותה המטרה, אני חושב כבר יש הרבה יותר סיכוי שהחזון הגדול שאתה מביא איתך למשרד יתממש. ההבדל בין שר לבין הבן שלי שעומד מול המראה באמבטיה ואומר, אני רוצה להיות סופרמן. אוקיי, אתה רוצה להיות סופרמן, אחלה, בוא נדבר על זה, איך תהיה סופרמן? אבל אם אתה שר ויש לך אחריות ואתה נמצא בתקופות כאלה, קורונה או מלחמה, במשרד ממשלתי חשוב, אתה רוצה להיות בטוח שא' אתה מקבל את ההחלטות הכי נכונות, ככל יכולתך, וב' שגם אם קיבלת אותם אתה מצליח להוציא אותם אל הפועל בצורה טובה. והדרך לשם עוברת, לא יעזור בעובדה שאתה והפקידות הבכירה במשרדך חד הם. עכשיו חד הם זה לא שהם מדברים את אותה המוזיקה בחדר הסגור כמובן, אתה אולי יכול להעיד, אבל במשרד הרווחה באותה התקופה, אנשים ידעו שגם בדיון רב משתתפים, אנשים יכולים לומר את דעתם, גם אם 2 דקות לפני השר אמר אחרת. יכלו, ולדעתי זה הפתח לכך שגם אתה כשר תוכל לקבל החלטות טובות יותר. אז אני חושב שבסופו של דבר, כל עוד הדיון ניר הוא במסגרת, אתה יודע, השאלה מהי המדיניות הנכונה, ואת הצבעת את זה בדברים שלך, אני חושב שבסוף השונות היא מפרה, היא טובה, ברגע שאתה מרגיש שאתה קם כל יום בבוקר למלחמה, השר מבחינתו כדי לבוא ולקעקע את היועץ המשפטי של המשרד, והפקידות מבחינתה כדי לשמור על מקומה, אני חושב שכאן מתחילות הצרות, וכמובן שהתיקון הוא לא צריך להיות רק ברמת משרד כזה או אחר, אלא ברמת המערכת בכללותה. תודה רבה. אני רוצה לחזור אלייך. דיברנו הרבה מאוד על השלטון המרכזי, ויש לך עכשיו גם פרספקטיבה של שלטון מקומי בישראל, וגם הסוגיות האלה מאוד מאוד רלוונטיות. אני אשמח רגע עם הניסיון שלך גם של שלטון מרכזי, ועכשיו גם של שלטון מקומי. עד כמה הסוגיות האלה רלוונטיות היום גם לשלטון המקומי במדינת ישראל? אני אתייחס קודם לשאלה הקודמת ששאלת את ענבל, כי סתם כזה עלה לי שב9 שנים שהייתי במשרד הפנים, אני החלפתי 7 שרים, כן? שזה משוגע. ושם אגב פיתחתי את המומחיות בעיצוב מצגות ותיקי חפיפה, מי שצריך פה אני אשמח. והאמת שהיה תמיד משעשע אותנו, קודם כל רוב השרים, חוץ מדרי, לא רצו את המשרד. קיבלו אותו כי זה מה שנשאר, משרד הפנים באמת לא מבינים כמה הוא חשוב לשלטון המקומי, והם באו בלי תפיסת עולם, בלי מדיניות, והרבה פעמים מצאנו את עצמנו, אנחנו הפקידים, מזינים אותם בכיוונים ובמדיניות, וזו הסיבה שמשרד הפנים במשך כמעט 7 שנים הצליח, כשהוא התגבש על איזושהי תפיסה של פיתוח, הצליח לאורך כל השרים שהתחלפו לשמר את התפיסה. ומפה אני באמת רוצה להתייחס לשאלה שלך, כי התשובה שלי מורכבת, כי על פניו הסוגיות האלה הן לא רלוונטיות לשלטון המקומי. לא, אני לא, באמת, עובדת כבר 15 שנים עם השלטון המקומי, גם עכשיו, גם מקודם, ושאלות של מתח בין הנבחרי ציבור לבין הפקידות המקצועית כמעט ולא עולה, ובדרך כלל מייחסים את זה לכוח שיש לראשי רשויות. ראשי רשויות בניגוד לכנסת נבחרים פעם ב5 שנים, לא משתנה. עכשיו במלחמה באמת באופן מאוד נדיר נדחו הבחירות באיזה חצי שנה, אבל פעם ב5 שנים, כמו שעון שוויצרי, יש בחירות מקומיות, ומייציבות וראשי רשויות יש להם כוח מאוד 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 גדול, מאז שחוקק חוק הבחירות הישירות, ויש גם תופעה של ראשי רשויות שבאמת ממשיכים לעוד קדנציה ועוד קדנציה ועוד קדנציה, 30 שנה ראשי רשויות מכהנים לפעמים, כמובן לא כולם, וזה מייצר דינמיקה שהיא שונה עם הדרג המקצועי, באמת אף אחד לא מערער על הכוח שיש לראשי הרשויות, ראשי רשויות גם ותיקים מעצבים את הצוותים המקצועיים בצלם,
וגם יש את האלמנט של הלוקליות, כי הרבה עובדים גם גרים באותה עיר, אז כאילו יש איזושהי באמת הרמוניה מעניינת. מצד שני, כוח מאוד גדול מרוכז בידי ראשי הרשויות, המועצה, נבחרי הציבור, חברי המועצה שגם הם נבחרי ציבור, נעדרי כל מעמד, אין מעמד לאופוזיציה בשלטון המקומי, שומרי סף, ביקורת, יועצים משפטיים מאוד תלויים במדיניות של ראש הרשות, ואין ספק שצריך לעשות, גם בנציבות שירות המדינה וגם בשלטון המקומי, רפורמות מבניות על קו התפר הזה, כן, של נבחרים, פקידות, שומרי סף. ראשי רשויות, אגב, כשעולה הסוגיה הזאת, הם מתנגדים, כאילו אומרים, מה, השתגעתם? אתם כאילו, מה שיש בממשלה, אתם תביאו את זה לשלטון המקומי. עכשיו, אני חושבת שהם טועים פעמיים, גם כי צריך שינויים מבניים, אחרת יש שחיתות, כן? ובשלטון המקומי יש שחיתות, אגב, לא יותר מהממשלה, זה מין כאילו מין תדמית שהיא לא נכונה, והאמון של הציבור בשלטון המקומי יותר גבוה מהממשלה, אבל הם טועים בעיקר, כי זה לא השוואה נכונה, אם אנחנו רוצים לעשות השוואה בין השלטון המרכזי לשלטון המקומי, ואני אגיד את זה בקצרה, ואם כבר אנחנו מדברים על נבחרי ציבור, בוא נעשה את ההשוואה בין נבחרי הציבור המקומיים לנבחרי הציבור הלאומיים, בהיבט של המנהיגות. יש לנו אין ספור דוגמאות של ראשי רשויות, אנחנו חיים במציאות מקוטבת, עוברים טלטלות, כן, ממאי 21, כולל במלחמה, מחאה, וראשי הרשויות עזבו את היכולת שלהם לתפקד, ואיציק מכיר את זה, אני חושבת שהעבודה שלך בפילנתרופיה, יודעים לתפקד גם בזמנים שהממשלה לא תפקדה, אבל גם בפן הערכי המנהיגותי, ראשי הרשויות מציבים אלטרנטיבה יותר שפויה, יותר ערכית, יותר פרגמטית, יותר מגוונת. אני זוכרת באמת ראשי רשויות במאי 21, ערבים ויהודים ביחד, מה הם, קודם כל, איך הם התבטאו ומה הם עשו בשטח כדי להרגיע את הרוחות. גם עכשיו בממשלה הזאת, כשאבי מעוז רצה להכניס תפיסות משוגעות לתוך מערכת החינוך, ראשי רשויות מימין ומשמאל עמדו ואמרו, לא בבית ספרנו, אתם לא תתכנסו לנו למערכת החינוך. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי אני חושבת שבמציאות, במשחק סכום אפס שהגענו אליו בחברה הישראלית, צריך לתת יותר כוח למנהיגות המקומית להכריע גם בסוגיות האלה, החברתיות והפוליטיות, ואגב זה מה שמכון שיטה עושה, מסייעים לרשויות המקומיות להתמודד עם האתגרים החברתיים הפוליטיים כשהם פוגשים את המרחב המקומי, וכשזה יקרה צריך שזה יבוא יחד עם כמובן רפורמות מבניות שתאזן את הכוח ותיתן גם למיעוטים בתוך הרשויות יכולת באמת לבטא את המקום שלהם, אבל זו השאלה המשנית. באמת המהות בעיניי זה דווקא לחזק את נבחרי הציבור המקומיים, ואז לדעתי גם ירד הלחץ מהרמה הלאומית. תודה רבה. אנחנו עוד מעט יש את הסבב השלישי והאחרון, אבל לפני זה יש הזדמנות, אני אגיד, לשאלות מהקהל. אני רגע אומר שזה שאלות, כלומר מי שרוצה להביע את עמדתו, אנחנו גם, יהיה עוד זמן גם קצת אחרי זה, אחרי שנגיד תודה, אבל אם יש שאלות באמת לפאנל הזה, אז נשמח לשמוע, אנחנו נאסוף שאלות, ואז אנחנו נחבר את השאלה האחרונה, ומי שירצה גם לענות על השאלות, עומר בבקשה. כבר? עכשיו. לא, עדיין לא. רגע. יש? אז קודם כל תודה רבה, ממש מעניין להקשיב. אני אגיד משהו אמירה ואז שאלה, זה אתם אומרים הרבה פקיד, אני אוהב את הרקליימינג, אבל בעיניי משרת ציבור זה התואר הכי יפה שיש. שתי שאלות קצרות. אחד, קצת עולה בצד, אבל איציק גם בתפקידך, כמי שמכיר את המערכת הציבורית, מה תפקיד הפילנתרופיה היום בחיזוק של השירות הציבורי? זה שאלה אחת בעניין. ושאלה שנייה, הרבה דובר פה בפאנל הזה על הקשר בין מנכ"לים לשרים. צריך להגיד את האמת, זה טעות נפוצה, אבל שרים הם לא בדיוק נבחרי ציבור, הם ממונים. לרוב יש הלימה בין חברי כנסת לשרים, אבל מי שממונה זה הח"כים בעצם, ויש תפקיד לכנסת לפיקוח על הממשלה, ששכחנו קצת שזה התפקיד השלישי של הכנסת, כי לא מספיק מפקחים. אז הייתי שמח לשמוע, שמענו לא מעט גם על עובדי מדינה לפעמים שמסרבים להגיע לוועדות, או לפעמים עונים בצורה לא תמיד נאותה, לא רק בממשלה האחרונה. גם אני אשמח לשמוע את דעתכם על האם צריך לתת לח"כים או לוועדות יותר סמכויות ביכולת פיקוח שלהם על הממשלה ועל היחס שלהם על עובדי מדינה. תודה. מירי, אתה יכול להעביר פה קדימה למירי? אז אודי, אתה דיברת בהתחלה וכולכם התייחסתם לנושא בין אמון לנאמנות ואל מול המקצועיות. זאת אומרת, זה עלה ממש מכולם כל הזמן. אז אני לרגע רוצה לעוף גבוה ולהגיד, אבל הבעיה היא לא רק אצלנו.
אנחנו מתארים את זה פה, בעיה, ישראל ומה שקורה, אני באה ואני אומרת, אני רוצה לשבת עכשיו ולכתוב את הרשימה מהקנדי שדיבר איתנו בבוקר, והתייחס לזה בקטנה, בוודאי מה שקורה בארצות הברית, ואז אני אומרת, אירופה, הגרויס מציע עם מה שקורה כרגע. ולרגע הייתי רוצה, לא כדי לנוח על זה דפנה, אבל לא להגיד, אם התופעה היא משהו שהיא בכל העולם, יש פה דברים שאנחנו יכולים ללמוד במקומות אחרים, לטוב ולרע, מה צפוי ומה לא צפוי? תודה. כן, שביט. כרמל, סליחה. רציתי לשאול, אם אני מסיקה מסקנה מהדברים שאמרתם, אז אני מגיעה למסקנה המפתיעה שיכול להיות שיש מינויים לא ראויים בכל תקופה ואולי גם עכשיו, ואחרי שיש בחירות, אם הממשלה מתחלפת, צריך איכשהו לתקן מצב כזה. איך עושים את זה? לא בצורה של ניקוי אורוות ועוד פעם מינוי מקורבים מהצד האחר שיוביל אחר כך לחיסול חשבונות. בעצם איך אנחנו עושים את זה בצורה שהיא לפי המערכת ולפי כללי המנהל התקין? אז אנחנו נעשה את הסבב האחרון, מראה נתחיל איתך. אפשר להתייחס לשאלות באמת שעלו פה, ככל שזה רלוונטי, ואני אשמח גם, וכמובן אם יש לך עוד משהו שעלה, אבל רגע, הטיפ שלך לשר החדש שנכנס לתפקיד, שלכם, זו שאלה זהה, או לפקיד הבכיר שנכנס, איך להצליח לעבוד בצורה הכי טובה עם השר או עם הפקיד? טיפ לשרה החדשה, בתקווה גם בממשלה החדשה. לזה אנחנו לא נכנסים. אני חושבת לכבד את הפקידות, את משרתי הציבור, אני גם מעדיפה את התואר הזה. זה לא אומר לא לאתגר אותם, לא ללחוץ אותם, לא באמת לבקש מהם פתרונות יצירתיים, אבל לסמוך עליהם שמונעים באמת מרצון לשרת את הציבור וממקום ממקצועיות. זה לא אומר אגב שלא צריך לעשות גם, להסתכל על איפה, אני אומרת את זה מניסיון, לפעמים גם שנמיכו תנאי סף, כדי להכניס אנשים לא ראויים, וכשנגיע למסקנה, כן, השר או השרה יגיעו למסקנה, אגב, זו מסקנה שהמנכ"ל צריך להגיע אליה, השר לא צריך בכלל להתעסק במינויים, אבל כשהמנכ"ל יגיע למסקנה שיש שם אנשים שנחצו למערכת והם לא טובים, צריך לפעול כדי להחליף אותם, כן, ואני חושבת שפה גם, טוב, נציבות וגמישות זה כבר, אודי התייחס לזה, והטיפ למשרתי הציבור, לדבוק במקצועיות שלהם, גם לסייע לשרים שיבחרו לעצב את המדיניות וליישם אותה, אבל גם לא לעשות להם הנחות, כשיש השלכות וכשיש מחירים ויש נקודות עיוורון שהממשלה לא שמה לב אליהם, בטח כשהחברה הישראלית מדממת, צריך להקשות, צריך להעלות את הכל, וזה הטיפ שלי, ורק אז תהיה באמת איזושהי הדדיות. תודה רבה. אודי? אתה שואל שאלה שהתשובות שלה מונחות 3 שנים אחורה, 4 שנים אחורה. זה היה המצב. רבים מאוד מהשרים, ואני לא מדבר רק ממשלת השינוי, אני מדבר גם ממשלה אחורה. רבים מאוד, ואני מדבר אגב גם על המרכיב הליכודי וגם על המרכיב של גנץ בממשלה המשותפת. זה די קרוב. היה סוג של כבוד הדדי, הייתה הנחה שכל אחד בא מתוך רצון, לא שלא היו סטיות, אבל המערכת שבו שר קובע מדיניות ואני עוזר לו, שהוא מכבד אותי כי אני מכיר את המערכת ומאפשר לו לקדם דברים. זה לא דברים שלא היו פה, ואני לא חושב שצריך להמציא אותם. השאלה שאת שאלת מאוד, או השאלה שמירי שאלה, כן, מה שקורה היום בחלק ממדינות העולם, הוא סטייה מהמודל הזה. יש מדינות שזה לא קורה, ויש מדינות שזה קורה. כל אחד מאיתנו ישים את ישראל איפה שהוא מרגיש. עכשיו, ברגע שזה קרה וזה עבר קו קיצוני של העדפת, הייתי אומר, השתייכות, נאמנות על מקצועיות וניסיון להשתלט על עוד ועוד משרות, כל מה שאני אומר שהדרך חזרה היא מאוד מאוד קשה, כי הפיתוי הגדול, כמו שאת אמרת, נכון, הוא לשבור את הכללים ויאללה, וכמובן ברגע ששברת אותם הם נשברו לכל השנים ולכל החיים. ולכן שמת תמריר אזהרה נפלא,
ובגלל שאין לי יותר זמן, אני גם לא חייב להשיב מה לעשות איתו, ואני מאוד נהנה מזה. תודה רבה. ניבל. אני אגיד רגע, קודם כל לשר, אז הייתי אומרת כמובן שאנשי המקצוע הם השותפים שלך, תראה אותם כשותפים, יש להם היכרות, אמרתי, וניסיון עמוק גם עם הצרכים, גם עם השטח, גם עם המערכת, הם מכירים אותה טוב, אז תקרב, תקדם, אני חושבת שזה מתחבר גם לדברים שאיציק פה אמר לפני, וביחד תרתום אותם ותוכל להתקדם, בסוף כולם רוצים להצליח, לשפר ולקדם את המערכת, וזה חייב לעבור דרך הציר המרכזי, הציר המקצועי, סליחה, שהוא ציר מרכזי בתוך משרדי ממשלה, אז פשוט באמת תראה בהם כשותפים, תבנה איתם את האמון שצריך ותעבדו ביחד. לגורמי המקצוע הייתי אומרת, קודם כל תמיד תזכרו שהשליחות שלכם באמת והמחויבות שלכם לציבור ולחוק היא ליבת התפקיד שלכם, ואת זה תמיד שיהיה לנגד עיניכם, אבל תזכרו בסופו של יום שאנחנו גם צריכים ליישם מדיניות של שרים, תשמרו תמיד על המקצועיות שלכם, שיהיה לכם עמוד שדרה אישי, ערכי, מקצועי, ותעבדו בתאום ובכבוד, והייתי מצפה בכבוד הדדי עם השר ועם כלל הגורמים, הייתי אומרת, לטובת שיפור וקידום המערכת הציבורית במדינת ישראל. תודה רבה. איציק, התייחסת קודם לשר, גם להניע מתוך מטרה. אשמח לשמוע את זה, וגם אם אתה רוצה להתייחס לדברים של עומר, על האם לפילנתרופיה יש תפקיד בחיזוק המגזר הציבורי והסוגיות האלו, שזה לא רלוונטי לפילנתרופיה? אז תראו, היו הרבה סוגיות שלא היו רלוונטיות לפילנתרופיה לפני ה7 באוקטובר, ואני אגיד, כאדם שמאמין בממלכה ומשהו נשבר בו, בגלל האופן שבו תפקדה הממלכה, החל מה7 באוקטובר ואילך, אז כן, היו הרבה סוגיות ותחומים שהפילנתרופיה נכנסה אליהם כדי לתת מענה לצרכי החירום הדחופים על גבול הצפון, בעוטף עזה, נובה, יתומים וכו' וכו' וכו', וזה ממשיך ללוות אותנו היום גם במאמצי השיקום וגם במאמצי הבנייה מחדש. לפני שנכנסנו הייתה לי גם שיחה עם ענבל על זה, על אולי אפשרות לשתף פעולה סביב הכשרות מקצועיות ודברים מהסוג הזה. ואני יכול לומר לך שלפחות אצלנו בפדרציה התקבלה החלטה שכל מה שקשור להמשך התמיכה במאמצי השיקום והבנייה מחדש לצד מה שעושה פדרציית ניו יורק, רק תבינו את סדרי הגודל, ב-2024 ניו יורק לבדה שמה פה $400 מיליון. ועם זאת אנחנו לא מתבלבלים, אנחנו לא הממשלה, וכדי לתקן את מה שדרוש תיקון פה, לדעתי זה יצטרך לעבור גם דרך מה שדיברנו כאן, אבל המחויבות שלנו תישמר גם ביום שאחרי, וחלק מזה, חלק ממה שאנחנו עושים היום, זה לשאול את עצמנו מה אנחנו יכולים לעשות כפדרציית ניו יורק, בכוחותינו המוגבלים, כדי לעזור בחיזוק השירות הציבורי. הוקמה אצלנו ועדה שנקראת ישראל 2048, והמטרה שלה זה לחזק בדיוק את זה, לעודד את הצעירים, איכותיים, מצוינים, להמשיך וללכת לשירות הציבורי. אנחנו יודעים שהיום הטרנד בשנים האחרונות הוא קצת הפוך, והדבר השני הוא לעשות את אותו הדבר גם בחברה האזרחית. אז זה לגבי הפילנתרופיה, ובקצרה אני חושב שאתה מזהה נכון מאוד לגבי הכנסת. אנחנו בטבע הדברים עוסקים הרבה יותר במאבקי הכוח והסמכות בין הרשות השופטת לרשות המבצעת. הסיפור, חלק מהמאבק הזה נולד בגלל החולשה של הרשות המחוקקת, המפקחת, הכנסת, שפשוט לא קיימת. לא קיימת. בפועל אין לה, בסדר, אתה מקלף קצת את כל ההדר והפוזה, זה עצוב לומר, אבל אין לה היום לכנסת איזשהו סטנדינג חזק מדי כשהיא עומדת מול הממשלה. ועוד פעם, אני לא מדבר כאן על הממשלה הזו, זו תופעה של לאורך שנים. ולכן בהחלט הייתי הולך למהלכים מהסוג הזה, אבל אתה יודע, בסוף זה קל להאשים רק מערכות. בסוף, אתה כשר בממשלה צריך שתהיה בך מספיק אחריותיות, למלא את שליחותך גם במובן של חובת דיווח כלפי הציבור.
כי אם אתה מגיע בבוקר למשרד ואתה אומר לעצמך, אני מעל הכל, מותר לי הכל, אני יכול לעשות מה בראש שלי, כי נבחרתי, אז אתה יודע, גם אם ניתן לכנסת עוד יותר כלים, אני לא בטוח שזה יעזור. אז זה בגדול, ולשאלתך ניר, אני לא עכשיו אתן נאום ארוך, כשר, אל תדרוש של אמון, פשוט תבנה אותו עם האנשים שלך ועם האנשים שעובדים איתך. תודה רבה לכם. אני אגיד באמת לסיכום, ואני רגע, זה עלה בהרצאה של פרופסור טקיס בבוקר, שבאמת הדברים האלה גם מאוד תלויים בכל הגורמים. כלומר, גם איך הפקידות מבינה את מקומה ושומרת על המקצועיות שלה, אבל גם מבינה שהיא פקידות ויש דרג נבחר, וגם איך הדרג הנבחר מבין שאחרי שאתה נבחר, החיים הם אחרת מהקמפיין הפוליטי, ויש מציאות יותר מורכבת, ויש את הדרג המקצועי, בסוף אנחנו רוצים גם שינויים לאורך טווח ולא רק קצרי טווח. אני חושב שהחשיבה על האיזונים האלה ואיך יוצרים אותם, שהרבה מהם הם לא איזונים שנכתוב בנוהל והתקיימו. הרבה מאוד קשור ליחסים ונראה איך הם נבנים. זאת סוגיה מאוד משמעותית, ואמון מאוד קל לשבור, ומאוד קשה אחרי זה לבנות, ואני חושב שזאת גם כן סוגיה מאוד משמעותית שאנחנו נמצאים בה. תודה רבה מאוד לכם להשתתפות, ותודה גם אני אגיד על האור שאתם מפיצים כל אחד במקום שלו, ואני חושב שזה גם נותן הרבה תקווה קדימה. תודה רבה.